רבים על אלינו. לפני שנתחיל לדבר, וידבר דוד את כל דבריו לפני השם במצפה. קודם כל צריך לדבר לפני השם. עודך כי עניתני ותהי לי לישועה. ברוך השם, אחרי התקופה שהיינו, זכינו לקבל מכתב מהקדוש ברוך הוא, מכתב של קורונה, מכתב אלוקים הוא, ברוך השם, שופר הפך את מידת הדין למידת הרחמים. לא היה קל, היה קצת קושי, ברוך השם, השתבח שמו לעד. סורי סירה נהיה ולמוות לא נתנה לי, ברוך השם, ברוך העולם רחם עלינו, והוציא אותנו מאפלה לאורה. ולפני הכל, קודם כל, אנחנו מודים לו, השתבח שמך ויתענה לעד. תודה רבה לקדוש ברוך הוא על כל החסדים, כל הטובות שעושה עמנו, שחייתנו וקיימתנו. על הכל השם אלוקינו אנחנו מודים לך. אז כמו שאמרתי לפני הכל, קודם כל הודעה לבורא יתברך, ודבר שני הודעה לכל הצדיקים והמאזינים והחכמים והטובים, העיקרים שתפללו עלינו, השם ייתן לכם משאלות לבכם לטובה ולברכה, שתראו כל החיים שלכם בריאות ונחת. יתקיים בכם הפסוק, נגע לא יקרה ועולך כמלאכה וצווה לך ישמחה בכל דרכך. אנחנו נמצאים אחים יקרים בערב יום הכיפורים, ערב דערב, ככה כבר בשעות האחרונות, בהכנות האחרונות, שכל יהודי מתכונן בנפש. יש חגים שצריך להתכונן, לבנות סוכה, לקנות לולב. יש חגים שפסח צריך מצות וצריך הרוסת וצריך חסה וצריך... כל חג יש לו את ההכנות שלו. ביום הכיפורים, רבותיי, ההכנות הן פנימיות. פשט בגדי זהב ולבש בגדי לבן. רבותיי, צריך להוריד את כל בגדי הזהב מעלינו. כל בגדי הזהב, זהב זה עניין של התפארות, עניין של גאווה. להוריד הכל וללבש בגדי לבן. ידוע שאחינו האשכנזים נוהגים ללבוש, הרבה גם ספרדים כבר בזמן האחרון תפסו במנהג הזה. ללבוש קיטל, את הבגד הלבן הזה ביום הכיפורים, בראש השנה, להראות עניין של הכנעה בגדי לבן. זה כמו תכריכים, להראות שהבן אדם לא שווה כלום. יש דברים שאמר הרב מבריסק, הרב סולובייצ'יק על אבא שלו, אומר ככה. אבל אנחנו אומרים בראש שנה ויום כיפור, כדלים וחרשים דפקנו דלתך. דלים ורשים? למה אתה אומר על עצמך דל ורש? הוא שואל, דובר שקרים לא יקון נגד עיניי, בא איזה אחד אני יודע, כיפור חנה בחוץ עם מרצדס של מיליון שקל, יש לו איזה דירה, יש לו בנק מיליונים, ואומר דלים ורשים. איזה דל ואיזה רש. אתה לא דל ולא רש. אומר הרב סולובייצ'יק, זה הטעות. אתה גם דל וגם רש. דע לך שמה שיש לך, זה מה שהיה לך. מה יהיה לך מכאן ואילך? שום דבר לא בטוח. זאת אומרת, רבותיי, שמה שהיה, זה היה. זה חסד השם. אבל עכשיו עומדים במשפט ולא יודעים מה יהיה בהמשך. אז איך אפשר להיות לשבת בביטחון ולהגיד שלום עלייך נפשי, וחלילה להתפעל באיזה קור רוח, כאילו זה איזה תפילה של מיומות השנה, שאפילו בימות השנה הזו שתהיה תפילה, מה שנקרא מן השפה ולחוץ בפי ובסבטיו, כי ודני ויבו ירחק ממני. אז ביום הקדוש הזה אנחנו נאבד את הראש, ונחשוב שכאילו כל מלאכתנו כבר עשויה? הרי בינונים תלויים ועומדים. הרי אין אחד מאיתנו יודע עד מה, אף אחד לא יודע מה נעשה למעלה בחלונות הגבוהים אצל הבורא יתברך. מה נכתב בראש השנה? למחות את אשר כתב ביום רביעי. מי יודע מה נכתב שם? הרי שנה שעברה לא ידענו מה נכתב, ותראו איזה שנה קיבלנו, תראו איזה פצצות לפנים. לא הספקנו לבכות את הליל הסדר שהתפללנו בבית בליל הסגר. התפללנו בבית, איפה הכל השירה בבית הכנסת, ההלל בליל הסדר בבית הכנסת ברוב עם, היינו ברחובות, איפה התפילות ביום,
איפה המשפחות? איפה חודשיים שלמים שהתפללנו בחוץ? חזרנו לבית הכנסת, עוד פעם בעידה החוצה, עוד פעם דיונים. ראש השנה כן, ראש השנה לא, בסוף ככה וככה, חלק התפעלו בחוץ. ועכשיו ביום כיפור, הפגנות כן, בית הכנסת לא. אתה לא מבין. עכשיו יראו לי תמונה, מראים לך את הכותל שבזמן כזה, בליל כיפור, היו שם עשרות אלפים. הרחבה ריקה, כי אסור לבוא לכותל, ומראה מצד שני מלמטה את התמונה של ההפגנה, אלפים. אתם מבינים? העבדים השלו בנו פורקן מידם. אסור לפגוע בדמוקרטיה. זה ערך מקודש. אבל הקודש הקודשים, כותל המערבי, בית הכנסת, זה לא מספיק חשוב בשבילם. טוב, אנחנו לא באים עכשיו בכתרוגים. זה רק להראות לנו. עזוב אותם, זה לא, אם הרי זה הבורא יתברך עושה לנו את זה. זה תמונה מהצד, מי שלא מאמין, אז חושב הם עושים. זה נכון שהשם שם אותנו ביד של אנשים רשעים. אבל למה שם אותנו ביד שלהם? בגלל שאנחנו קלקלנו את מעשינו. אז כל אחד צריך להרהר בתשובה ולשאול את עצמו, בואי נעלה, ולומר לעצמו, בשלי השער הגדול הזה, לא לחפש אשמים. אני תמיד אומר בערב כיפור, בישיבה של בעלה ובישיבה של בעתה, דעת המקום ברוך הוא. על דעת כל הקהל הקדוש הזה, אנחנו נתפלל את העבריינים. למה? כי הגמרא מסכת כריתות אומרת שכל תענית ציבור שאין בה עם פושעי ישראל אינה תענית. מפערה, יא רבה חלבנה שהייתה בקיטורת, ריחה רעה, אם חיסה אחד כוס מנה חיים איתה, אפילו מוריד את החלבנה, חייב מיתה. אז חייבים שיהיה בתוך התענית שלנו גם פושעי ישראל. טוב. אז מתירים את העבריינים, מתירים להם להתפלל, חזק וברוך. אז כל אחד מאיתנו בטבע מתחיל לסובב את הראש לחפש איפה העבריין. הנה, ראיתי עבריין עם קעקוע. כאילו זה מה שעושה עבריין. יש לו קעקוע, הוא יש לו עגיד, יש לו קוקו, זה מלווה בריבית. נכון. אבל רבותיי, כולנו יש לנו את הקטע של עבריינים. כל אחד במקומו הוא. חזל אומרים שמי שעובר על דברים דרבנן, שרי למקרה לעבריינה. מותר לקרוא לו עבריין. מה זה עבריין? העובר על תקנות הקהל, עובר על תקנת חכמים, נקרא עבריין. שרי, מותר לקרוא לו עבריין. אחד אוכל לתפוח, רטוב, שזה אחד בשבעה משקים, יד שחד דם, יין דבש, שמן חלב, טל דם מים. פוח רטוב, לא נגב אותו, או לא נטל ידיו, נקרא עבריין. לא צריך יותר מדי. למה אתה עובר על תקנות חכמים? זה נקרא עבריין. אז זה נקרא עבריין. אז אנחנו מחפשים תמיד את האשם במעבר השני. מי הוא האשם שם? הלו, אל תחפש אשמים במקום אחר. רבותיי, המהות של יום כיפור זה לעמוד מול המראה ולהגיד, הנה זה שצריך תיקון, זה הלא טוב, זה שעומד מולי, זה אני עצמי. מה אתה מחפש? לא צריך לחפש, כמו שאני אומר תמיד, כמו בבדיקת חמץ. בודקים את החמץ לאור הנר, שבודקים את החמץ, אף אחד לא מנסה ללכת לבדוק את הבית של השכן, אלא אתה יודע שאצלך החמץ נמצא, חפש אותו אצלך. רבותיי, יצר הרע נדמה לחמץ, חז"ל אומרים שעור שבעיסה הוא מעכב, אנחנו נאמר את זה בתוך התפילה ביום הכיפורים. נו, אז אם תפיל זור שבעיסה זה אצל כל אחד, כל אחד אמור לחטט ולחפש ולחפור בחדרי ליבו ולהוציא את אותו שיעור. מה לי אצל אחרים? מה הוא לא בסדר? מה זה מעניין אותך? תגיד לי, מה אתה מתעסק עם מישהו אחר? עם מישהו אחר אתה יכול להתעסק, כן, כדי לזכות אותו, להעלות אותו, אוקיי. לגרום לו כן לרצות, כן להכיר את הבורא. לחפש מומים ביהודי אחר? לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל, אדוני אלוהיו אמו את רועת מלך בו. אין לנו שום עניין בדבר הזה, אדרבה, יש לנו עניין לא לעשות דברים כאלה. אבל כל אחד אמור מצד עצמו לנסות לראות, בואי נה, בשלי השער הגדול הזה, בן אדם מה לך נרדם, כמו מכירה על אלוקיך, בואי נה, תגיד, אתה יושן? קוראים בפטרת יונה ביום הכיפורים, הבן אדם יושן בבטן האונייה, האונה הולכת להישבר והוא יושן, בואו תגיד לי, ויקרא אליו רב החובל, תגיד, אתה נורמלי? פה כולם הולכים למות, אתה יושן לי, הוא נוחר, מה אתה עושה? מה זה בא להגיד לכל אחד מאיתנו? רבותיי, האונייה מטלטלת. המצב שלנו לא פשוט בכלל. המצב שלנו לא פשוט. היום אמרו כבר תוך יום 8,200 נדבקים. מה הלך כאן? 1,400 מתים. טוב, אני לא מאמין לנתונים שלהם ל-1,400, אבל גם אל תגיד 1,400, תגיד 700.
תגיד 50%. זה מטורף. זה מטורף, המצבים לא פשוטים. אנחנו ממשיכים, כאילו לא קרה שום דבר, וזה אסור, אסור. הרמב״ם אומר זו מידת אכזריות, אם קורה משהו חלילה, שלא יבוא צרה, שלא תבוא על עם ישראל, אם הם לא קוראים, קוראים לקדוש ברוך הוא וצועקים, אומר הרמב״ם זו מידת אכזריות. למה? הוא אומר זה גורם שיבוא חס ושלום בר מינן משהו יותר גרוע, כי זה מה שנקרא, לא תלכו עם מקרי. למה לא קוראים? מקרנו, מה אתה רוצה? יש קורונה, מה נעשה? קורונה, מקרנה, קרנה, אני יודע, קדחת. מה זה? מה זה? בא לבד? כן, זה עטלפים של סין, זה... תגידי, מה זה כל הסיפורים האלה? באמת, זה דיבורים של אנשים שמאמינים בבורא. נו, זה משנה עכשיו באיזה סיבה זה הגיע מעטלף או מעכביש או מחיפושית. מה זה? מה נפקא מינה? מי שלח אותו? מי שלח אותו? כמו שתגיד לי, זה המצרים. הוא יצאה ואתה על הצפרדיה. הצפרדיה אחת עלתה, היו מקים בה והייתה מתזת נחילים. אז תגיד, זה הכל בגלל הצפרדיה הראשונה. זה רק משוגע, זה המצרי. בן אדם יהודי יודע, הקדוש ברוך הוא שלח את הצפרדיה. והקדוש ברוך הוא שלח את הצפרדיה לטיפשות של המצרים, שיקו בה במקום שיצעקו לשם, הוא מכה בצפרדיה. אמר שמה הקורונה הזאת, אני שומע אנשים אומרים. לא באמת, זה מה שירוק את הקורונה, אמר שמה הקורונה. זה דורי בטלי. מי שלח אותה? ולמה שלח אותה? ומה הוא רוצה מאיתנו? זו שאלת המילניום, כל אחד מנסה לבדוק. השאלה באמת איפה בודקים, אצל האחרים או אצלנו? אז החרדים בודקים אצל החילונים. עזוב את החילונים, מה אתה רוצה מהם? אין לנו שום עניין להתעסק בהם. אנחנו צריכים להתעסק בהם רק להעלות אותם ולגרום להם לרצות להכיר את השם. הם לא אשמים. אם אני הייתי בצד שלהם היום, גם אני הייתי, תשמעו היום בלילה, שמעתי. שר המשפטים, אתם מבינים? זה שר. הוא שר עם סמך, שר מהמשפטים. זה שר, זה קדחת. מה הוא אומר? לא, תדעו לכם, כל הקורונה התחילה מהחרדים והערבים. איזה מילים של הסתה הזאת? תגיד, את חתיכת טיפש. זה בן אדם שאמור לייצג מדינה. בושה וכלימה. אבל עוד הפעם, מי שלח אותו עלינו? זה הקדוש ברוך הוא, אוקיי. אז אתה מצפה מאחד שנמצא בעולם החילוני, וזה המורים והסוררים, המורים שלו, שמורים לו, אתה מצפה שהוא יבין משהו אחר? עשיתם אותו יום ולילה. אם אני הייתי שם חלילה, אני הייתי גם חושב כמוהם, שהחרדים הם, תשמע, זה השכבה הכי גרועה של המדינה. אני לא מאשים אותם בכלל. אני מאשים את עצמנו. מה קורה לנו? למה באמת בחברה החרדית הכי הרבה חולים? משהו פה אצלנו דפוק. הקדוש הוא מעניש אותנו. משהו פה אצלנו לא טוב. אנחנו יותר מדי מצוות, אני אומר לכם את האמת, אנחנו יותר מדי מצוות אנשים מלומדה. יותר מדי, יותר מדי, פחות אלוקות. לצערנו זה נהיה מתחתי, זה נהיה כזה גס, כזה, לא יודע, כזה מכני הכל, כזה רובוטי. איבדנו את הטעם של התפילה, את הטעם של קרבת אלוקים, של לדבר עם האבא כמו בן לאביו. אני אגיד לכם את האמת, אני אגיד לכם את האמת. הגמרא אומרת איסורים, כמו מסכת נדרים אומרת, אם באים על אדם איסורים, יאמר לא הם ולא שכרם. לא רצו אותם. למה? אז אנחנו לא מבינים, אין לנו כוח. אז לא הם ולא שכרם. אם הם באים, עז ושלום, אז אסור לבעוט בהם. אסור לבעוט באיסורים. עכשיו כך כתוב בפסוק. מוסר השם בני, אל תמאס ואל תקוץ בתוכחתו. הגמרא דורשת, מה זה אל תקוץ בתוכחתו? אל תעשה נקוצים קוצים, אל תחתוך אותה. תגיד, השם יביא, שתבח שם עולה. לפני שיביא, שלא יביא. אבל אם יביא, יביא. תקבל אותם באהבה. אסור לבעוט באיסורים. אני רוצה להגיד לכם, לא הייתי רוצה להיות בתוך הקורונה הזאת. זה לא נעים. זה קשה. היומיים, שלושה ראשונים, רבותיי, זה היה קשוח מאוד. החום. זה לא חום רגיל. אני לא יודע איך להסביר לכם את זה. זה זרוק כמו סמרטוט. זה בדיחה להגיד. הכאבים. זה, מישהו אומר כאבי גב, זה לא, הכאבי, אני לא יודע, זה כל אחד מקבל את זה בדרך אחרת, יש כאלה שקיבלו כמון, יש כאלה שבר מינן הרבה יותר גרוע. אבל הכאבים, אני אמרתי שאני רוצה להמחיש, וזה ממש ככה, אני לא מגזים. מישהו פעם הרגיש כאבי שיניים עם דפיקות, בם, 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 זה ככה בכל הגב, כל הגב, ברגליים, ובמותניים, ובכתפיים, אתה מתהפך כואב, אתה יושב כואב, אתה עומד כואב, אתה לא יכול לישון. לילות שלמים בלי שינה. אני אומר לכם, אני בוכה, אני מדבר עם השם. אני רוצה להגיד לכם שזה אחד הרגעים הכי יפים שהיו לי בחיים. השיחה הזאת שלי עם הקדוש ברוך הוא ברגעים האלה, הבכי הזה, העיניים, נשפך דמעות כמו נחל. אתם לא מבינים מה שאני, איך שאני בכיתי, ולא בכיתי על הכאב. בכיתי על, ריבונו של עולם, מה?
עוד לא קיבלתי תוצאה, אבל ידעתי שזה זה. אמרתי, ריבונו שם, אנא, שזה לא יהיה זה, אני רוצה להתפלל בראש השנה, מארגנים, אתה יודע, כל החבר'ה, להרגיש תפילות בראש השנה. ובגללים, כנסו מוני אנשים לבידוד, וגם גם לא התפעלו, היה לי כל כך צער, אמרתי, אני מילא, אבל כל כך הרבה בגללי, כל כך בכיתי, אני רוצה להגיד לכם, הקרבה הזאת הייתה שווה מיליארדים. אני לא הרגשתי כזה דבר, באמת, אני לא מתפלל שלא צריך להרגיש דברים כאלה, דרך מקומות כאלה, שזה יבוא דרך מקום אחר. אני רוצה להגיד לכם שזה, זה אי אפשר לתאר את זה. באמת אי אפשר לתאר את זה. בסוף הקדוש ברוך הוא רחם עליי, אמר לי, אתה תשב בשקט. אני רוצה להגיד לכם את האמת, וזה ממש היה ככה, הנה אני עומד פה ליד האחד. בכיתי עד התוצאה, כשהגיעה התוצאה, שמחתי. ככה כתוב אצל דוד המלך, הגמרא אומרת, דוד המלך כשהבן שלו מת, הוא בכה, כל עוד הילד היה חולה, הוא בכה. כשהוא מת, הוא קם והתרחץ וזהו. מה קרה? כל עוד היה מה לעשות, פללתי. אחרי שהשם כבר קבע, די. שפחי כמים ליבך, הלב יהיה נשפך כמו מים. הלב בעצמו נשפך. זה התפילות של יום כיפור זה לא משהו פשוט, תדעו לכם, ונשגב השם לבדו ביום ההוא, כתוב בחז"ל שביום כיפור אין שטן, אין פגע רע, השטן בגימטריה 365, כמה ימים בשנה 365, איפה 364, רק 364 יום הוא נמצא, יום אחד איננו, ימים יוצרו ולא אחד בהם, ימים יוצרו ולא אחד בהם, אחד איננו שם. אבל ימים יוצרו ולא, יש הרבה ימים ולא אחד בהם. יש לקדוש ברוך הוא רק יום אחד שהוא הכי אוהב אותו ושמח בו, זה יום הכיפורים. הוא שמח לכפר לבניו, אבל הוא רוצה שאנחנו שובו אליי ושובו עליכם. פתחו לי פתח, תראה לי שאתה רוצה. תתפלל מקירות הלב, תענה קדיש בכוונה, בקול. תעשה אווירה, הרי אחד מתפלל בקול רם, אז הוא מחמם את האווירה, אז הוא מדליק גם את החבר שלו, אז הוא גורם לשני התעוררות תשובה. אז יש לו זכות בדבר הזה. חן על זה הדרך, כי אנחנו כל אחד הרי מדליק אחד את השני. אתה נכנס לבית מדרש, שומם, ואתה שומע איזה ילד מנגן לו שם בפינה, באיזה לימוד, הלב שלך נמס, אתה אשר רוצה לפתוח גמרא. ככה אנחנו בנויים. אין מה לעשות, כי נער ישראל ואוהביו, זה כמו תינוקות, כמו נער. תינוק אחד בוכה, השני גם מתחיל לבכות. השני בוכה, השלישי בוכה. ככה המצרים תופסים את התינוקות בישראל. אומרים תינוק, מתנים לו לבכות, הוא בוכה, הוא מדליק את ההוא, בוכה, הם מוצאים את התינוקות בבית, לוקחים אותו. אז זה ככה אנחנו בנויים, אין מה לעשות. אז כל אחד יכול להיות בגדר של מזכה הרבים. מה זה מזכה הרבים? בעצם עובדה שביום כיפור מתפלל בבכי, בהכנעה, זאת השם, אנחנו נעשה תפילה. אתה מתפלל מקירות הלב, אתה גורם לאחר להתפלל מקירות הלב, אתה מזכה הרבים. לך תדע, אולי יש עליו גזירה לא טובה, ובגלל הבכי שלך הדלקת אותו, ובזכות הבכי הזה הצלת אותו מהשנה הזאת, מאסון כבד. ואתה לא יודע מה עשית. בוא לא שמר כותך, אתה הצלת באותה שנה את החבר שלך. אני, מה עשיתי? אתה בכית בתפילה. נו, זה, מה זה קשור אליו? לא התפללתי עליו. כן, הוא בכה בגללך. ככה. זה קשרי גומלין כאלה, פילי פלאות. שמיים כל דבר מתחשבים. אז אנחנו, אסור לנו להיות שעננים. אני אומר עוד הפעם, אסור לנו להיות שעננים. ראינו מה קרה עם השעננות של שנה שעברה. לא תקום פעמיים צרה, אנחנו חייבים לקטוע את זה פה. די. תשפ"א, זהו. אחרי כיפור, אנחנו רוצים לראות ניקיון. לא קורונה ולא בלבולי מוח, וכל המסכות האלה, שימו אותן בגניזה, גמרנו, די. ואנחנו בעזרת השם, כל אחד מכיר עוד 20 שנה, לנכדים שלו יספר, אתה יודע, בוא תשמע נכדי, היה פעם קורונה, היינו עם מסכות, שבא מסכות, היה לו תמונות, הוא לא יאמין. אנחנו שייכים להיסטוריה, זה תקופה משוגעת, אתה תספר את זה, אחר כך אנשים, מה ככה? מה התפללתם בחוץ? מה עשו את כנסת? תופסים אותך בלי מסכה, היה כנס, בין איזה נשמע כמו תקופות, מאיפה זה הגיע מי? אז היה, אבל השתבח שם עונד, אז לפחות יש לנו איזה זיכרונות מן העבר, שהנה עבדנו את השם, והנכד להסתכל עליך באיזה הערצה, כאילו יצאת מתוך סרט. בסדר? אבל תבין, תבין, זה מה שנקרא להוציא מהחשמל את הפלוס. לפחות מהתקופה הזאת, בואו נוציא ממנה את הטוב שבה, את הקרבת אלוקים הזאת. את הקרבת אלוקים הזאת, היום אפשר להתפלל יותר בכוונה, בגלל המאורעות הללו. יותר בכוונה, יותר בהשתפכות הנפש, יותר בשברון לב, יותר בקטע של מה שנקרא, לב לשבר ונתקה אלוהים נתיב זה. וואו, אפשר לעשות את זה הרבה יותר בקלות אבל. לצערנו שזה מגיע ברגעים כאלה, אבל לפחות ננצל את זה, לפחות אנחנו כבר בתוך זה, אז בואו ננצל את זה לפחות לתפילה.
לפחות זה. מה יש לנו? אין לנו. זה הכלי נשק שלנו. אשר לקחתי מיד המורים בחרבי וקשתי בצלותי ובאותי, אין לנו משהו אחר. איזה נשק יכול להיות מול קורונה? לא רופאים ולא פרופס. כולם וילאו ידם. כולם נלאו, נמצאו הפתח. אין. עיקר אותם בסנדברים. כמו במצרים, אצבע האלוקים, חרטומים, כל החרטומים, חרטות האלה, כולם בלבלים את המוע. אין להם שום קצה חוט, הם בלבלים את השכל, אין להם שום כלום, אין להם שום קצה חוט לפתוח, אפילו קצה חוט לעשות איזה משהו בשביל, איך נקרא, חיסון. שטויות ואבלים. רואים שזה יד השם, שזה כמו שזה בא, זה ככה ילך רק בזמן שאנחנו באמת ניכנה, ונרים עיניים למעלה ונצעק לקדוש ברוך הוא, כמו שעם ישראל ויצעקו בני ישראל אל השם, עד אז לא היה ישועה, זהו, להרים עיניים למעלה. כל עוד העיניים שלנו במשרד הבריאות, משרד ההוא, משרד ה... זה מי שם לא תצא ישועה. הם לא יודעים בעצמם מה הם רוצים בעצמם, הם פותחים את זה, סוגרים את זה, פותחים את ההוא, סוגרים את ההוא, עושים את זה. אין להם משוגע, הם השתגעו לגמרי, אין להם מה לעשות עם עצמם. הם לא יודעים מה לעשות, אין להם שום מושג איך לנהל את המדינה, הכל בולקה ובולקה, הם לא יודעים, אין להם מושג מה לעשות, תדעו לכם. זה כל רגע החלטה אחרת, והוא אומר אלא הוא אתה משוגע, והוא אומר אתה טמבל, אתה בלבל את המוח, ומה פתאום, ואתה רוצה להרוג את המשק, ההוא רוצה להרוג את האזרחים, ההוא רוג את המשק, ההוא רוג את... זה... מה, נו, תעשה סגר, נו, תגידו לי, רבות, יעשו סגר, בסדר, בואו נו, יאללה, יעשו סגר. מתי יגמר הסגר? אחרי סוכות, חזק ובר, ואז ייגמר הקורונה? לא, ימשיכו סגר. מה יהיה הלאה? מה, לא יפתחו את הבתי ספר? תעצרו רגע, לאן? רבותיי, תדעו לכם, זה מצב, זה כאוס, זה ראש בקיר, אף אחד אין לו מושג לאן הוא הולך, זה סתם. אני אומר לכם, אני זוכר שהייתי ילד, אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה, אצלכם זה היה, היו ילדים שהיו באים, תגיד לי, איפה זה רחוב זה וזה, זה שמה, ככה היו עושים. רבותיי, זה הכיוון, שמה. אף אחד לא יודע, אין איתנו יודע עד מה, אין שום תשובה לאף אחד, אין תשובות. יש רק תשובה אחת. מכמוך באלים אדוני, מכמוך נדר בקודש, נורא זה לא תוסף אלה. יש כאן רק אחד, אצבע אלוקימי. אף אחד, הקדוש ברוך הוא יראה לכולם שכולם מפסים, ויראו אותו כל אפסי ארץ, כולם מפסים. כולם כלום ניקים. ארצות הברית, סין, מדינות ענקיות שהעולם כולו משתחווה להם. האלילים קראותי כרתון לתקן עולם ממלכות שדי, זמן המשיח. כל האלילים, כל הפרות הקדושות נשחטו. אנשים כבר לא מאמינים בכלום. כלום. אתם מבינים מה זה כלום? כלום. במערכת המשפט, מי מאמין כבר? אין, כבר לא נשאר שום דבר. ונשגב השם לבדו ביום. וזה מה שאנחנו צריכים להבין. ביום כיפור להגיע להבנה ונשגב השם לבדו ביום ההוא. רבותיי, ביום הזה אין שטן, אין פגע, אין מה שנקרא בקטרגים, אין כלום. אנחנו והוא, אני והוא שיענה. הקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו ואין חמלתו. מה הוא רוצה? כלום. תראו לעצמכם רבותיי, ילד פגע באבא שלו. פגע באבא שלו. אבא יושב כביכול כועס. הילד נכנס. הוא לא יודע מה להגיד לאבא שלו מרוב שהוא מתבייש. אני אשאל אתכם שאלה. הוא לא יגיד כלום, הוא רק ייכנס וישים את הראש שלו על הכתף של אבא שלו. מה יקרה? אבא ירביץ לו. אבא ירסק לו את העצמות. מה יעשה לו? הרי אבא נמס באותו שנייה. ממך אברח אליך. רבותיי, רק להראות לקדוש ברוך הוא שאנחנו, שעמך אנחנו, בניך אנחנו, עבדיך אנחנו. אנחנו יודעים שאנחנו כלום. אנחנו יודעים שעשינו טעויות שנה שלמה. יודעים. מודים ומתוודים בפה מלא. מבטיחים להיות יותר טובים. אם זה יקרה או לא, השם יעזור לנו. אתה יודע שאנחנו לא יכולים בלעדיך. אם אתה, לא, אם אתה עוזר, אנחנו לא יכולים על היצר. סור שבייסה הוא מעכב. היא רצון מלפניך שמה שחטאתי לפניך כבר מרחוק מרחמי חכמים, ולא יודע עושים וכולם רעים. מבקשים ככה בתפילה. זאת אומרת שאנחנו מתרפסים לפני הקדוש ברוך הוא. אז אני אומר עוד פעם, המילים גדולות בתפילה הן ענקיות. זה מילים שסדרו את האנשי הכניסת הגדולה, זה לא בדיחה. המילים הן גדולות. השאלה עם הלב, הלשון היא קולמוס הלב, השאלה אם זה קשקוש, הלשון מקשקשת, או שבאמת הקולמוס פה עושה אותיות קשירות של ספר התורה, כל אות מחושבת.
ברוך אתה, אתה מקור הברכות, השם, אתה אדון הכל היה הווה ויהיה. אלוקנו, מלך העולם. אלוקנו, תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם. המלך הקדוש. אתה המלך. אם אתה המלך, אני הנתין שלך, אני העם, אני העבד. אתה אומר, אני עושה. אני כל כולי בטל אליך. והכהנים והעם, כשהיו שומעים שם המפורש יוצא מפי כהן גדול, היו קורעים ומשתחווים, ונופלים על פניהם ואומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מה זה הקטע של ההשתחווה? אמרתי לכם את זה הרבה פעמים, אבל זה נוגע לכאן. מה זה ההשתחווה הזאת? בפישוט ידיים ורגליים שוכבים על הרצפה, רגליים פתוחות, ידיים פתוחות, וזה ההשתחווה. שואל המהר"ל מפראג, מה זה ההשתחווה הזאת? מה זה אומר? למה אדם משתחווה למלך? מה זה אומר? אומר השתחווה, זה בא להראות ביטול והתבטלות מוחלטת שלי כלפיך. אני עומד מול הבורא, אני מתבטל לגמרי. אומר שאני עומד, יש היררכיה. כשעומדים, אז יש היררכיה. ראש גבוה למעלה, כתפיים, ידיים, חזה, בטן, יורדים למטה עד לכף רגל. אז יש היררכיה. אבל כשאתה שוכב על הבטן, שחל הארץ בתנינו, הכל אותו גובה. אין היררכיה. יש התבטלות. ריבונו של עולם, כל כולי בטל עליך. אני לא רוצה שום דבר. לעשות רצונך, אלוהי, חפצתי בתורתך בתוך מעי. אני לא רוצה כלום. אני רוצה אותך. אותך אדרוש. זה מה שאני רוצה. אותך אבקש. אני לא רוצה כלום. אני רוצה פשוט אותך, ריבונו של עולם. אני רוצה שאתה תהיה לי לאב ואני אהיה לך לבן. אתה תהיה לי למלך ואני אהיה לך לעם, לנתין, לעבד. לאחד שעושה את כל מה שאתה רוצה. לא את מה שאני רוצה. אני מבטל רצוני מפני רצונך. אני לא רוצה כלום. הרצון היחידי שלי זה לעשות את הרצון שלך. איזה כיף לאדם כזה, אה? אין לו רצונות. מי שאין לו רצונות, אין לו אכזבות גם. הוא לא רוצה כלום. מה שהשם רוצה, זה מה שהוא רוצה. הוא נשען על הקדוש ברוך הוא ב-100%. ביטחון גמור ושלם. הוא נשען על הקדוש ברוך הוא באהבה גדולה אין קץ. אז מה נשאר לאדם כזה חסר בעולם? תגידו לי, יש משהו שיכול להיות חסר לו? זה האדם הכי מאושר לאדמו. אין לו צרות, אין לו איסורים, אין לו כלום. כמו שסיפרתי לכם פעם. וזה סיפורים שתמיד צריך לחדש אותם. זה לא סיפור שסיפרו וזהו. גם בחשת שבוע קראנו כל הזמן. אבל צריך להמחיש את זה. רבי זושן מאניפולי, עליו השלום. אז פעם בא איזה חסיד אחד לרבי שלו, ואומר לו, רבי, תשמע, אני לא יודע, אני רוצה להתחזק באמונה. אני לא מבין איך אפשר להתחזק באמונה כשיש צרות, הרב, יש צרות, יש איסורים, ומה, בכל זאת להאמין בשם, עם הצרות ועם האיסורים, תשמע, מה הולך? אומר הרב, אתה תיסע לעיר לאניפולי, יש שם רב זושה, שאל מי זה רב זושה, יראו לך אותו, תשאל אותו. הוא הגיע לשם, אומר לו, זה רב זושה, אומר לו, זושה, רב זושה, זושה. זושה. בואים בית הכנסת, רואים לו שם, אתה רואה ליד התנור, איזה עני, בגדים קרועים שם. שוכב ליד התנור, קורא את העינים, כל היום. זושה. אז הוא ניגש אליו, הוא רק הזכיר את השם של הרבה, הוא נעמד. מה, באת מהרבה? אמר לו, כן. אמר לו, נו, ו? אמר לו, הרבה, אמר לי לשאול אותך. אני פשוט שאלתי את הרבה שאלה, אמר לי לשאול אותך. הרבה ש... הרבה, מה שאל אותי? בסדר, פורים. מה? שואל אותי, הרבה. מה הרבה שמע? שאלת את הרבה. אני שאלתי את הרבה, איך יכול להיות שאפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא ולהאמין בזמן שיש איסורים? אבל זה הרבה אמר לך לשאול אותי, אתה בטוח? אמר לו, כן. אתה בטוח שהוא אמר לך זושה? אמר לו, כן. אמר לו, תשמע, אני לא מבין, נפלה פה טעות גדולה. אמר לו, למה? לא, תראה, אני לא יודע. הוא היה צריך לשאול אותך לבדוח אותך למישהו שראה פעם בחיים שלו צרות, איסורים. אני לא היה לי אף פעם איסורים ולא צרות. משתכל עליו, זה חסיד. יש לו עגלה בחוץ עם 6 סוסים. עם קרקרה, עם פאר, עם פרנזים נופלים. מלא כסף, לבוש כולו טוקטק, זה כולו קרוע. שוכב ליד התנור, עני מרוד, כולו רב מתגרד. והוא אומר לו שהוא לא יודע מה זה צרות. מה זאת אומרת?
לא יודע, אתה התבלבלת, אני לא רוצה להגיד שהרבי התבלבל, חס ושלום, אבל אתה התבלבלת כנראה, זו שאחר, אני לא ראיתי צרות בחיים שלי. זה תופס את הראש, אומר, ריבונו של עולם, עכשיו הבנתי את התשובה של הרבי. הוא לא יודע מה זה צרות. ואני המתלונן, אתה מבין? החולה בא למת. מה הולך כאן? תבינו על איזה דרגה של אמונה מדובר כאן, רב זושה לא ראה בחיים שלו צרה. אז הכל זה בראש, כן? הכל זה בראש. יכול להיות עשיר, מדושן עונג, אין לו אמונה, הוא מלא צרות. והוא שואל שאלה, אפשר להאמין בשם. יכול להיות עני, זרוק אחרי התנו. מי שמסתכל עליו לא, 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 לא מתייחס אליו, אפילו יריקה, חס ושלום בר מינה, לא מייחס אליו. ווואלה, זה גדול עולם. הבן אדם הזה, כל כולו אמונה, יש יוקדת בבורא יתברך. אז מה? חיצוניות, נראים יפה, קניתי חליפה, זו חליפתי, תימורתי, כפרתי, השתפרתי, אני נראה טוב, יש לי זקן ארוך ליד ברכיים, כל טוב, השתבח שמו. אנשים מחשיבים אותי, חטאה אילו ירחום במשכני, אז ירחקו מגבולי. איי, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב, ומזה צריך להתבייש, כי השם רואה אותי והוא חוקר, חופש כל אחד רבת, אין רואה חיליות ולב. מה יעזור לך שאנשים חושבים שאתה בסדר, אבל משמיים רואים באמת מה אתה שווה. לעצמי אני רואה. אנשים באים אליי. תסתכל על עצמי ואני שואל, ריבונו של עולם, איזה בושה. אוי לה לאותה בושה ולאותה כלימה, מה אתה בא אליי? מה יש בי? חיים עלינו הקדוש ברוך הוא, אני אומר, בן אדם צריך לעמוד בבושה, והריני לפניך ככלי מלא בושה וכלימה. מה אנחנו, מה חיינו, מה כוחנו, מה גבורתנו, מה אנחנו עושים? כמה ביטול תורה יש לנו, השם ירחם עלינו, כמה דברים שהם לא בסדר, כמה לתקן ולתקן ולתקן, כמה צריך, כמה כבוד השם שיכלנו לעשות יותר. כדי בא אלי למה עבד לא עבד, לא עשינו מספיק, כמה אפשר יותר, כמה יכלנו יותר להשקיע בתלמידים, יותר ללטף, יותר לטפוח על השכם. כן, אתם יודעים, תרדות הזמן, אבל זה לא תירוץ, צריך להשקיע יותר. אני בא לעצמי בתביעה גדולה, אני יודע. אבל אשמים אנחנו, אני לא מחפש על הצדדים, אכפת לי מאחרים. אני צריך להיות בתביעה עצמית כלפי עצמו. אחרי אני אומר, כל אחד לב יודע מרת נפשו. לא צריך חטאת בבומים של מישהו אחר. יום כיפור, רבותיי, זה אני והוא. לדעת, בוא נעתה והקדוש ברוך הוא. עכשיו אני, אתם יודעים, אצל החסידים, היה דבר כזה שנקרא להיכנס ליחידות אצל הרבי. אתם יודעים מה זה? זה אני, אתה נכנס לחדר, אתה מדבר עם האדמו"ר. אנשים היו מתעלפים שם, רק לראות אותו, לפעמים נהיה אילה מהפחד. תהיה לעצמך, אתה עכשיו נכנס לחדר, בבא סאלי יושב על כיסא, אתה יושב לדבר איתו. היית נהיה אילה, מראה. הוא רואה את העוונות שלך במצח, הוא רואה הכל. הוא רואה אותך שיקוף. תראו לעצמכם, רבותיי, אתה נכנס ליחידות, לא מול הבבא סאלי, ולא מול רשב"י, ולא רבי משה רבנו. הבורא יתברך שחופש כל חדר ואתן. תגיד לי, הקדוש ברוך הוא, הוא אדמור רציני, הוא עושה מופתים? שבא לבית, הוא מראה את העולם, הוא רואה הכל. זה הכל! אתה עומד עכשיו מולו. רק אני והוא הושיענה. תחשוב, רבותיי, יום כיפור זה אתה והוא. תנסו להיכנס במחשבה, בדמיון, נכנסתי לחדר, זה בדיוק כמו כהן גדול שנכנס לקודש הקודשים, ועכשיו, הנה כל ישראל נשואות אליו. רק אתה, תפילה שלך עכשיו, נכנסת לפה. דרך אגב, יש שם תיקון, זה לא נכון, ראינו בגמרא. הוא לא מתפלל את התפילה הזאת בכלל בקודש הקודשים. אני והם התעמדנו המומים, כן, הגמרא מסכת יומא, זה בכלל היה בהיכל, זה לא היה בקודש הקודשים. פלא פלאות. אבל הוא עומד בתפילה קצרה. כל ישראל נשואות אליו, רבותיי, פעם בשנה האדם הזה נכנס לקודש הקודשים, עזוב את התפילה, ועושה עבודה כל כך גדולה. פעם בשנה גם אנחנו נכנסים, רבותיי, לקודש הקודשים. רק אני והוא. בואו נעשים מחשבה זרה, חלילה, או איזה שטות. שזה אני אומר, צריך הכנה קצת. ההכנה צריכה להיות טובה. אם זה הכפרות עצמם, לעשות אותם בכוונה, מה זה כוונה? להרגיש.
לא סתם כפרה עליה. זכה, אתה נגול יש חיטה. צריך לראות תשובה. הרמב״ם אומר שבהלכות הקורבנות, אדם מביא קורבן. אדם חטא, צריך להביא קורבן. אז הרמב״ם אומר שאדם שעושה את הקורבן, מביא קורבן, אז הקורבן לא מחפר לו. זבח רשעים תועבה. אם הוא נשאר רשע. אז עליו נאמר, זבח רשעים תועבה. מה הוא צריך לעשות? תשובה עם הקורבן. ומה שצריך לעשות בתשובה מהרמב״ם, יחשוב בליבו שכל מה שעושים עם הבהמה הזאת היה ראוי לעשות בו. היית צריך לשחט. כן, הכבש הזה מידע לדבר, מה היה אומר? מה עשיתי? תגיד לי מה עשו לך, אתה חוטא שוחטים אותי. שחטו אותך, מה אתה רוצה ממני? אם הוא יאכל, היה צועק. היה בא, אני יודע מה, ארגון תנו לחיות לחיות, כל החיות האלה מתנו לחיות. צועקים, מה? אני עשיתי משהו? מה אתה בא אליי? אבל, כשהקדוש ברוך הוא עשה רחמים בעולם, אמר, יאללה, קח הבהמה במקומך. יאללה, בסדר. אבל לך במקומך. כשאתה עומד עם הגאווה שלך ואומר, יאללה, תשחטו אותו. מה זה? צריך להיות לב נשפר. ונרגיש שכל מה שעושים בבהמה הזאת, זה מה ראוי לעשות בך. גם בכפרות שעושים בעופות. כך כתבו הפוסקים. צריך לחשוב, בעוף הזה נעשים ארבע אמיתות בדין. סקילה, שריפה, הרג וחנק. סקילה אומר שזורקים אותו על הרצפה אחרי השחיטה. שריפה זה שמעבבים את הנוצות שלו באש. הרג זה בשחיטה עצמה, זה ההרג. חנק זה שתופס לו את הגרום שישחוט אותו, זה החנק. הנה ארבע אמיתות, מה שנעשה באוף היה ראוי לעשות בך. תחשוב על זה, יהיה לך לב נשבר. תחשוב, כאילו עכשיו לוקחים אותך לסקילה, שריפה, הרג, חנק. איך היית נראה? איך היית נראה? כמו לבפון חמוץ, איך היית נראה? מה נשאר ממך? משהו? כלום. היית צריך לשבר. לא מדברים על עצב חלילה, לב נשבר זה לא עצבות, חלילה, לא להתבלבל רבותיי, זה חוט דק מבדיל בין השניים. עצבות זה יאוש, עזבו, זה חלק של סטרה אחרה. לב נשבר זה, אני רוצה אותך השם, כואב לי על מה שעשיתי, אני שבור. אבל אני שואף למעלה, אני לא מתייאש, אני עולה למעלה. זה נקרא לב נשבר. אז ברגע שיש את זה, יש כבר הכל, השתבח שמו ויתעלה לעד, אדם עשה כפרות כמו שצריך עם וידוי. הלך ביום בערב כיפור, התפלל מנחה, עשה וידוי. שבילת מנחה מוקדם. צריך להתפלל מוקדם כדי להתוודות בתוך תפילת 18. אז יש תפילת 18 ביחיד, אומר וידוי. בחזרה לא אומר אותו, אב שלי, הציבור. כך כתוב. אבל עושה את זה בבית הוידוי, גם על סדר ישר וגם סדר תשרק. חוזר עליו. תף, שין, ריש, קוף, מהתחלה, מתף ועד א'. כל הוידוי הארוך. אומר אותו בדמעות שליש. יגיד אותו בכוונה, לא סתם קשה עליה מזליג, יאללה. שם נבגדנו, עשה אותו בקירות הלב שלו. אחרי תפילת מנחה עושים מלכות, יעשה מלכות, עושה מלכות עוד הפעם, וידוי חרטה דמעה. יעשה את זה בכוונה, בהכנעת הלב, שירגיש את עצמו, איי, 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 חטאתי, עביתי, פשעתי. יבוא ממש בתשובה, ואז המלכות האלה, ודאי שזה זכר למלכות, זה מחפר עליו, שזה לא סתם דבר קטן. בנו הארי אומר לקחת רצועה של שור וחמור. טוב, איפה נמצא עכשיו שור חמור? לפחות לוקחים את החגורה, מקים איתה. זה חשוב. אז כשאדם באמת עושה את זה, והוא מקריא, אם לא תשמע ויפלא השם את מכותיך, ואז הוא מקריא, וידוי חרטה דמעה, והוא רחום מכפר עוון, ולא ישחית, רבה להשאיר פה, זה עומד. הפנים שלו לצד צפון, כך כתוב בהלכה. עומד ופניו לצפון. מתכופף, מחזיק בקרש ששם בולו מולו, עומד לצד צפון. למה דווקא לצד צפון? למה? על שם הפסוק מצפון זהב יעתה. לרמז שכל העוונות מתחילים מהכסף שלך. מהזהב, זה המוח של האדם. כסף ואת כל העבירות יחסים בעולם. אז זה צריך לדעת. אז אני נכנע, בונו שלנו, כמו שאמרנו כתב, פשט בגזדי זהב. כל הזהבים לזרוק. תאוות הממון, תאוות כל הדברים האלה. אני לא רוצה כלום, בונו שלנו, אני רוצה אותך. אני רוצה אותך, אותך אני רוצה, אותך אדרוש, אותך אבקש, אני לא רוצה כלום. ואני בא בהכנעה גדולה, ואני מוכן לקבל מלכות. כן, על ההבנות שעשיתי, אני מגיע לי. יצאת מהמלכות, יצאת מהתפילה עם הוידוי, מהמלכות עם ההכנעה שלך ועם התשובה שלך. הלכת, עשית מקווה, אז אין מקווה עכשיו, כן מקווה, לא מקווה, אז עשית הבית תשע קבין על ידי הברז. פתחת את המים, הכתבת קצת את הרצפה לפני כן, עכשיו אתה דורך על המים, אתה עומד, אני יודע את זה כמה דקות, לפי הזרם שיש לך בבית. נגיד 3-4 דקות, 12.5 ליטר, מים עליך יורדים ברצף, שתבח שמולה, ידלה, כמו תבילה.
אז הנה אתה טהור, השתבח שמו לעד, עשית כבר וידוי, עשית הכל. באת כל היום, אכלת, עשית מצווה מהתורה, כל האוכל בתשעי, כאילו טענה תשעי ועשירי. קיצור, כל היום שלך הוא רצוף בעשייה, בהכנה ליום הגדול. אני אוכל, וזה נחשב לי לצום. שמעתם פעם איזה יום? איזה צום יש, חבל לך על הזמן, בוא תראה שפה צום, איזה אוכל, חבל לך על הזמן. תגידי מה, אתם השתגעתם? רק קצת לדעתם שדבר כזה. יש צום ואוכלים. איזה צום זה? אתה אוכל וזה צום. כתוב בהלכה. כל יום בעולם, תענית, חלום דוחה אותו. שבת, חג, פסח, הכל דוחה. ערב יום כיפור שאוכלים, אסור לדנות תענית חלום. למה? מה אומרת? תענית חלום ותלת. מה בשבת? ערב יום כיפור? לא, חוץ מערב יום. למה? כתבו הפוסקים. כיפור, כשאתה אוכל זה אתה צם, אז נשמע את הצום. אז תאכל. אז זה כמו תענית חלום, שאכלת. אחד אומר לך איזה צום היה, חבר לך על הזמן, אתה יודע איזה אוכל היה שם, אין דברים כאלה. אני אומר לך איזה צום, ירבו צומות כאלה בישראל. תגיד, אתם השתגעתם אתם. אתם בדדים אני תפקרים למוח לגמרי, אתם צמים או שאתם אוכלים. אני אוכל ואני צם, זה משוגע. כן, יש דבר כזה, בתורה שלנו יש הכל. אתה אוכל ואתה צם. תראו איזה אמונה יש לנו, זה לא להאמין, הוא אוכל והוא צם. היה גדולי העולם, היה הולך, היו בשביל, בגלל שזה מצווה גדולה לאכול ביום הזה, כל אכילה זה מצווה. היה להם בכיס שקיות צימוקים, וכל הכל אוכל, צימוק אחרי צימוק. למה? כי כל אכילה זה מצווה. אז הוא אוכל בלי הפסקה. מחר יש מצווה גדולה, לאכול הרבה. כתוב, אתם קוראים לכם, זה שולחן ערוך? זה גמרא, זה מסתכל לכם שולחן ערוך. ימעט בלימודו, בערב יום הכיפורים, על מנת שיאכל הרבה. יש מצווה לאכול. לימוד תורה. אוכל. מה לאכול? שבע סעודות, הבן שלך אומר עם פת. שתבח שמולד, תבוא לכיפור, תראה כמו נגמש. מה? אוכל. בסדר, לא צריך כתוב, לא אכילה גסה. אבל יוכל. אז מרן הרב עובדיה כתב, לפחות אכילה אחת עם פת. טוב. אבל, לאכול. ותראו איזה דבר זה. אני עושה את רצון השם. הוא אמר לאכול זה כמו תאונמנט, אני מאמין באמונה שלמה. עכשיו להתענות, עכשיו להתענות. עכשיו אסור לאכול. עכשיו הוריד את הנעליים, הוריד את הנעליים. אני כמו בובה שלך, ריבונו שלמה, מה אתה רוצה עוד? מה, נעליים לא? נעליים לא. חיצה? אין לך חיצה. שיחה? אין שיחה. אילת הסנדל, זה, הכל בטל ובוטל, לא אכילה, לא, הכל בטל. אני מבוטל אליך, אני היום כמו מלאך. תלית על הראש? לא אוכל, לא שותה כמו מלאך. ועומד ומתפלל וצועק ברוך שם כבוד מלכותו עולם ובכל חם כמו מלאך ישרת. הוא השתבח שמול הדרבותיי, תגידו לי, זה לא משהו שצריך לרקוד בשבילו. אין יום טוב בעולם, הגמרא אומרת סוף מסכת תענית. לא היו יומים טובים לישראל כמו יום הכיפורים, כתוב יאב. יום טוב ברמות שאין דברים כאלה. איפה יש מתנה כזאת שככה מנקים אותנו, השתבח שמול עד, יוצא חדש. חדש! כתינוק שנולד. לכן, כל אחד ואחד מאיתנו באמת יעשה את הדברים. בשמחה, בטוב לבב, באהבה. להרגיש את האבא שלנו שעומד לידינו. ימים יוצרו ולא אחד בהם. זה היום שהשם הכי אוהב. אני והבן שלי לבד. רק אנחנו. אין אף אחד, אין שטן ואין פגרה. אף אחד לא בינינו. דבר איתי, בן שלי. עכשיו אף אחד לא מפריע. זו צור, הוציאו כל איש מעליי, אני רוצה לשמוע רק אותו. בוא'נה, אתה יודע איזה דבר זה? זה יחידות. אני והבורא, דבר. אז כל אחד יגיד, רגע, זה לא רק אני, זה גם הוא, זה גם הוא. נאללה, קדוש ברוך הוא, זה בסקירה אחת. הוא לבד, והוא לבד, והוא לבד. אתה לא מבין את זה, פשוט. הפסלחת שלנו קטן, זה לא חדש בשבילנו. המוח שלנו, אם נותנים ציפור לאכול, הייתה מתה מרעב. זה אנחנו יודעים, נכון? קטן, לא מבין יותר מדי. אבל השתבח שמו ויתעלה לעד, לגדולתו אין חקר. אז מה אנחנו מבינים? לא מבינים, הוא יודע שככה זה וזהו זה. זה העניין. לכן כל אחד ואחד, כל איש וכל אישה, כל ילד וכל ילדה, כל הורה ירחם על הילדים שלו. אני מדבר איתכם, אתם רבותיי, מי שראו אותי עכשיו דרך האתרים, ויבוא ישראל דרך האתרים, ואיש בימינו שבי. אנחנו לקחנו בשבי גם את האתרים, גם הדוסים, גם את זה כבשו, ברוך השם. אז אני אומר, גם מי שראו אותי ידע, יש אנשים שלא מבינים, חושבים שיום כיפור זה יום של טיול עם אופניים. נותנים לילדים שלהם ביום הקדוש הזה. תראו אצל מתקני האופניים כל שנה, מפוצץ בערב כיפור. חייבים את האופניים לכיפור. כאילו זה מצוות עשה מדאורייתא. פעם, זה עוד היה, תגיד, טוב, נסו עם אופניים שרשרת. תגיד, נו, גם נורא ביום. היום זה אופניים חשמליות, הילד שלך נוסע בכיפור עם אופניים חשמליות, מחלל את היום הקדוש. והאבא הזה במו ידיו הולך מתקן לו וקונה לו אופניים. אחים שלי, תעצרו שנייה.
תעצרו שנייה, אנחנו לא השתגענו. אני לא בא בטענה לאף אחד. אני בא רק לשכל הישר. תגיד לי, אתה הולך לבית הכנסת ואתה שולח את הבן שלך לחלל את היום הזה? מה? לאן הלכנו? השתגענו לגמרי? מה זה? מאיפה הומצא המנהג המטופש הזה של נסיעה באופניים ביום כיפור? זה מותר? מה זה? קח את הילד שלך איתך לבית הכנסת. לא רוצה לעבוד כנסת, לא יעבור. אבל לפחות שלא ייסע עם אופניים ביום כיפור? מה זה? יום כיפור, כל אחד יש כאלה, עושים לילה לבן. למה? הוא רוצה לשמור על הכיפור. אז מה? איך הוא יצא? אז הוא לא ישן כל הלילה. אחרי זה נוחר כל היום, והשתבח שמו לעד, וכיפר אדמתו עמו. הוא כיפר בביתה שלו. תראו לי, זה דברים שעשייה. משתובבים בלילה בנים, ולא חלילה, אני לא בא לקטרג, אני רק בא להעיר את העיניים, אני לא בא לקטרג, מסכנים ככה הם גדלו, אבל זה לא תקין. כל הלילה מסתובבים בנים, בנים, מדברים שטויות. זה היום שלי, יום כיפור, אחים שלי. חיות שלי, בנים של השם, בנים אתם לשם אלוקיכם, זה לא שייך, זה לא מתאים. זה לא ראוי, זה... אני לא יודע איך אפשר... אני לא יודע מה צריך לדבר על הדברים האלה בכלל. אני חושב שזה דברים שמובנים מעליהם, אבל לצערנו... מרוב שהתרגלו והשתרשו בדברים, זה נראה כתר, אבל זה לא מותר, בשום פנים ואופן. לא יכול לבוא כל הכיפור לבית הכנסת, מבין אותך. תבוא, תפילה אחת, בכניסת היום, שמע קצת, תבוא למחורה קצת בשחרית, תבוא במנחה קצת, תבוא בנעילה קצת. משהו, קשר, פעם בשנה, בן אדם. לא, לא, אני לא מתכוון לומר שמי שחושב שהוא בא באמת בכיפור פעם בשנה לבית הכנסת, אז הוא מחפר לעצמו על כל העוונות. זה אני מודיע לך, ידידי, עם כל האהבה שלי אליך, אי אפשר לסלף את התורה. מי שחושב לבוא ביום כיפור לבית הכנסת וממשיך לעשות עבירות ולחלל שבת, יום כיפור לא כיפר לו שום דבר, זה שיהיה ברור. יום כיפור זה הלכה, מחפר לשווים ולא מחפר לשינם שווים. מי שמדומיין חושב שהוא בא בכיפור לבית הכנסת, מחלו לו אבונות. הוא צריך להיבדק. אין דברים כאלה, זה בלבול המוח. אני אומר אמת, אני לא אומר למורח בלבול השכל. אתם ראיתם פעם מישהו כזה שיבוא לאבא שלו, להגיד לו, אבא, שבר לאבא שלו את העצמות. אבא זרק אותו מהבית, הלכו, החזיר אותו הביתה בקשרים של שכנים, הוא מגיע לאבא, אבא אמר לו, נו, אתה רוצה לחזור הביתה, אין לי בעיה, אני אוהב אותך, אתה הבן שלי, חצי שנה לא היית הבית, גם אני מתגעגע לך. אבל אתה מבטיח שלא תתנהג ככה יותר, כן, אבא. היום לא, עד מחר בלילה, מחר בלילה אני ארסק אותך. אבא ייקח לו, ירסק לו את העצמות, יזרוק אותו מכל המדרגות. אנשים באים בכיפור, מה אנחנו חושבים? מי אתה עובד? מה, אתה צוחק מהקדוש ברוך הוא? אתה רציני? אמרו שם, כן, אני חוזר בתשובה. מה אתה חוזר? אני בכיפור בסדר. שבת הבא אני באלה, אתה יודע, אמרו שם. נושאים על האש, חבר'ה, יש קטעים, מביאים בירות, מביאים טקילות. תגיד, אתה דפוק, אתה בסדר. בחורה באה לבית הכנסת, ולא יודע, לא באה לבית הכנסת, לא חייבת לבוא לבית הכנסת, עדיף שלא תבוא. עדיף שלא יבוא, לא צריך. שלא יהיה בלגן עם גברים שיראו אותם ביום כיפור. אבל עוד הפעם. היא לא מתלבשת בצניעות. תגידי לי, את לא רוצה לעשות תשובה? מחתיה את הרבים. מה כיפור יעשה לך? בסדר, אז שם רק ציפור. חזק וברוך, כל הכבוד לך, ניצד מקראת אחד. אבל מה עם כל הקראתות של כל השנה? כואב, באמת כואב על הבורות. על הבורות, על הבורות הזאת, שבאמת אנשים מסכנים, כך גידלו אותם. הם ממש לא אשמים, ממש. אני לא בא חלילה להטיף לאנשים ולומר להם שהם לא בסדר. אני בסך הכל בא להעמיד את הדברים על דיוקם. ושכל אחד יקבל שכל ויבין, הלו, בואו נהיה קצת ילדים, נעלה כיתה. יש כאלה גאים מרמת גן, רמת גן. מרמה של גן צריך לעלות לרמה של בית ספר כבר, אני חושב. זה הראש העיר שם, זה ה... אני יודע איך קוראים לו זה. יש לו שם, שם יעזור לו. גם כן, שעזיר אותו בתשובה, ייתן לו דעת. אבל רבותיי, צריך להיות לרמה של בית ספר כבר, להיות קצת יותר חיים על המעשים שלנו. הלו, גברת, בן אדם, אח שלי, אחותי, לא משנה מי אתה ומי את. אתם לא תשארו פה לנצח, אתם מסכימים איתי, יום אחד צריך לעזוב. שלעזוב את העולם, מחכה לנו הפתעה. מלך הכבוד עומד מולנו. האיראני האדם וחי, מת רואה. שאל אותנו, מה עשיתם? איפה הייתם ומה עשיתם? מה נענה לו? וענן, מה נענה הבטרה? מה אתה הולך לענות? איפה היית? זה אומר, איפה היית כל החיים? איפה התארת משפחה? איפה השבת? איפה החגים? איפה הצניעות? איפה ואיפה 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 ואיפה? שם לא יעזור לא משרד המשפטים. שם המשפטים, בל ידעו. אין משרד המשפטים, אין משרד הטבחים, משרד הגלחים, משרד הקדחות. אין שום דבר. שאתה מול הבורא יתברך.
אין מי יאמר לו מה תעשה ואין מי יאמר לו. אין עורכי דין, אין כלום. אתה והוא. מה תעשה שם? מה תעשי שם? תגידי לו, תשמע, היה אופנה. מי זה מעניין? בואו נתחזק, אחים יקרים. בואו. אני אומר לכם, אני מדבר לכולם באהבה גדולה ובהבנה גדולה, ואני מבין את הלבטים ואת הקשיים, אבל זה לא יעזור. זה לא יעזור. לא יועיל הון ביום עברה. כך אומר הפסוק, אבותיי, ביום עברה, ביום של הדין, לא יועיל הון. כלום לא יעזור. לא הכסף שלך ולא כלום לא יעזור לך. שמה מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. לכן כולנו יחד בעזרת השם יתברך נתחזק. ביראת שמיים, באהבת השם, באהבת התורה, ביראת השם, בתחילו ורחימו, גם באהבה וגם ביראה, נתפלל מלשם יקירות הלב ביום כיפור, לא נוותר, נהיה חזקים, נדע שזה לא עוד יום, זה היום, ונשגב השם לבדו ביום ההוא, אני נכנס ליחידות לדבר עם אבא שלי, הקדוש ברוך הוא אומר, הוציאו כל איש מעלה, אני לא רוצה לראות אף אחד, רק אני והבנים שלי. תפילת נעילה כתוב אין אף אחד. רק אתה והבורא. כל התפילות צריך להתפלל בכוח, אבל בתפילת נעילה לתת את כל העצמות. זה הזמן, אני והוא. עכשיו אתה והמלך ביחד בתוך החדר, סגור. אתה והבורא, אתה חושב על זה, וואו. יהיו לך בוא כזה לדבר עם אליהו הנביא, אתה מתעלף. אתה והבורא, תחשבו על זה רבותיי, אנחנו מרוב התרגלנו, הבורא, הבורא כזה חבר שלנו. חברו אותה כלפי שמיה, זה הבורא. אתה והוא. וואו. אתה לתת את כל הכוחות. בעולם יהיה איתנו. נזכה כולנו בעזרת השם לגמר חתימה טובה. שנה מבורכת. תכלה שנה וקללותיה. השנה שעברה. גמרנו. מכאן ולהבא לחושבנא דבא. תחל שנה וברכותיה. תשפ"א. נשפוט. ירים אביון. ירים אותנו הקדוש ברוך הוא וינשא אותנו. ותרום ותגביה קרננו למעלה. נזכה לגאולה שלמה. למהרה בימינו. אמן ואמן. נזכו לשנים רבות. נעימות וטובות. הבנים והאבות. נזכה כולנו לכל הישועות. בעזרת השם יתברך.